הוא בא יום אחד ואמר לנו שהוא רוצה לקחת אותנו לאושוויץ ולהונגריה, לקישוורדו, לבית שהוא גדל שם. יעקב נחמיה, אושר זליק, שמשון שולם, שמור, לא, אסתר, רייזו, גיזי, פייגה. והיה עוד שתי ילדים שנפטרו את זוכרת? כן. הם היו ילדים קטנים והיו חולים. מיישל וצבוקה. מקטנותי נוסעתי בחזרה לאיפה שאבא היה גר, קליין ורדן. היה חדר בתלמד תורה, אחותי רייזל הולכה לבית ספר של גוי. עד כיתה ו' הולכתי לבית ספר יהודי, ועוד זה התחיל הגטו. מנגלה נמצא ככה, על ידו כלב, ומגרש את היהודים, הלאה, הלאה. צד הזה גברים, צד הזה נשים, ולהנה לאושוויץ. כשאני רואה את האבא שלי, אני רוצה ללכת. בא הכלב, מגרש אותי של מנגלה. אני רוצה ללכת לצד השני של אמא, הכלב מגרש אותי. זה לא הכלב. זה רק השליח של בוי ראוילם. אני מגיע למקלחת, נותנים לי את הבגדים ומכניסים אותי בבלוק 25. אני נמצא בבלוק, מי המנהיג צועני, יום יפה. הילדה הצועניה לוקחה אותי לוקחת לחם. היא נותנת לי קצת לחם בדרך שאף אחד לא יראה שאני אכניס את זה בפה. הילדה, שליחה של הבורא עולם.